שאיראן בעיקר. הניבור מנוי שבאמת שמונים ששורים וכוונה שמשותפת כאור הידר ויבאר שחר וטונים יהודים. שאלה כמה טונים יהודים? זה טעות שגורה שכל מי שלא מכיר טוב גם מבין. הוא רק מוריד שבעה מדורגים, יורד לשם. יש גם כן, עכשיו נשמע את זה עם כל השמות. Tori den liver shaha. No, Tori den liver shaha. Now, I'm going to do this. I'm going to do this. I'm going to do this. זה קצת יותר גבוה, כדי לרדת לדיוטה התחתונה, שזה נראה שעולה על הפסוק מיוסף נולד מצרים, צריך להתחיל את המשנה קצת יותר גבוה.
לחם.